תעזוב אותי. שתוק. תסתובב. הם חפשו עליי כבר. תוציא מה שיש לך פה. הובו לאביכם נזלו לי קלסון. אני סומך עליו כמו הילד שלי, עזוב אותו. סיבק מנו, סנפור. מה גם אתה רוצה לחפש לי בתחתונים? סנפור, תתעלם ממנו. תלע עליי, תסתכל אליי. סנפור. תתעלם ממנו. הוא לא פה, רק אנחנו פה. בסוף לעמד רמנה על חיר. שב, שב. שב, תגיד לו כבר כבר זרקת אותי לקיר. בוא, בואי תראה, בוא. יש לי מחבל מתאבד שכבר נמצא בירושלים. לא מעניין אותי. מקור נסער אני בפנים או שאני מתקשר למנהלים שלי? אז גם אני אתקשר למנהל שלי ואתה עדיין תישאר בחוץ. אתה יודע מה קורה עכשיו? אתה מבין את הסיטואציה? שב בשקט, תן לעבוד.